הכדור הזה. וורנן. קהל של מכבי תל אביב. עובר פה את הגבול ומשליך כאן. אל תוך המגרש את האבוקה הזו. זה לא צריך לקרות. זה לא צריך לקרות. מה זה כל כך מסוכן. והשופטים עוצרים פה את המשחק. לא מתאים לאולמות סגורים הדברים. לא, לא, והקהל של מכבי תל אביב חייב להבין את זה. יש פה אנשים עם מסכות, מנסים להסתתר פה ממצלמות האבטחה. זה רע מאוד מה שראינו עכשיו. זה מסוכן. זה יכול לפגוע כאן, והם ממשיכים להעביר אבוקות. ולהשליך עוד אבוקה אל המשטח. מה זה? וההבדל בין ציון 10 לקהל לציון 0 זה ספרה אחת. אני אומר לך, הם נתנו פה הצגה עד הדבר הזה. חבל, חבל. בוא, אני רואה שגם השופטת עוזבת את העמדה שלה ויורדת אל המשטח. גם המשקיף הסרבי הגיע הנה, וכל צוות השופטים עזב את העמדות שלו לאור השלכת האבוקות של אוהדי מכבי תל אביב. חמור מאוד מה שראינו כאן. זה עלול לעלות למכבי תל אביב ביוקר. יכול לפגוע במישהו. אני יכול להגיד לך שאחד הכוונים פשוט נמלט. הוא היה באזור שקרוב ליציע של אוהדי מכבי תל אביב. ואנשי האבטחה וכל מי שקשור למכבי תל אביב מבקשים מהקהל להפסיק. אבל מלובני, אירוע כל כך יפה, אתה יודע, רבע גמר אירופאי. אני לא האמנתי שזה יקרה כאן הערב. אני אומר לך שזה איכשהו קשור למה שאמרתי לך בהתחלה, ליריבות הזאת בין בדרבי הזה, בין הפועל תל אביב למכבי תל אביב. כן, אני רואה שעכשיו